הוד מלכותה, הוד מעלתם, חבר השופטים, גבירותיי ורבותיי. את מסענו לכאן, לאוביידו, בירת אסטוריאס שבספרד, התחלנו חבריי מיד ושם ואנוכי בירושלים, בירת ישראל, המקודשת לשלוש דתות. שם הגו נביאינו והציבו ערכים נצחיים לקיומו של האדם, ערכים שהיו לי נדבך מרכזי בציוויליזציה המערבית, ערכים שהתמוטטו במהלך השואה. אני נושא את דבריי אליכם היום דווקא בשפת הנביאים העברית. בשפה זו התפללו אבותינו ואמותינו, בשפה זו קראו רבבות מהם שמע ישראל, לפני שנרצחו בתאי הגזים, בבורות הירי ובגטאות. אחריותנו כבדה ומורכבת לחזור ולהעלות את הערכים הנשגבים של קדושת החיים, אהבה לזולת והשאיפה לצדק ולשלום נוכח סבלם המצמרר של מיליוני קורבנות. בדרכנו מירושלים לאוביידו חלף מטוסנו על פני אירופה, בה נרצחו בשיטתיות 6 מיליון מאחיי ואחיותיי. חייהם נגדעו, מכלול פועלם, יצירתם ותרבותם מוחרב. זאת כתולדה של אידיאולוגיה גזענית ארסית המבוססת על שנאת יהודים ואנטישמיות. נוצרה מציאות חדשה ללא תקדים בתולדות אנוש. העיון במהלך השואה מאשר את דבריו של אלי ויזל. לא כל קורבן היה יהודי, אך כל יהודי היה קורבן באותה תקופה. 6 מיליון נרצחים, מספר בלתי נתפס. חובתנו האנושית לנסות לתפוס. כאשר אני פורט את המספר 6 מיליון לסבי ולסבתי מפולין, לדודיי ולדודותיי ולילדיהם הקטנים, אנשים אמיתיים, בשר ודם, שמעולם לא הכרתי ומעולם כבר לא אכיר. אני יכול לתפוס את גודל האובדן. רבותיי, נחום פרידוביץ', איש עסקים יהודי מהעיר גרודנו שבפולין, גורש עם משפחתו לגטו. ב-1943 הוא מצא את עצמו מול הכרעה קיומית. משפחתו המורחבת הכינה מסתור מפני אקציית הרצח הגרמנית. אך ההצלה האפשרית של כולם עמדה בסכנה בשל בכיים של 3 ילדים קטנים, 2 מהם נכדיו. מי יישאר מהתינוקות? מי יקריב את עצמו? סבא נחום החליט להישאר חשוף, ללוות את הילדים בדרכם הבלתי נמנעת אל המוות. מרבית בני המשפחה נתגלו לגרמנים לאחר מכן ונרצחו אף הם. רק נכד אחד של נחום, נער בן 15, הצליח לשרוד, ובמשך כשנה וחצי אותו נער, פליקס זנדמן שמו, מצא מסתור בבור זעיר מתחת לביתם של ינובה ואן פוחלסקי, משפחה פולנית נוצרית. בתום המלחמה הוא לא חיפש נקם וגם לא התייאש מן העולם. תחת זאת החליט פליקס זנדמן לבנות. רכש השכלה גבוהה, הקים משפחה, המציא טכנולוגיות ויזם פעילות כלכלית ענפה ב3 יבשות. אך אין יום שהוא לא חש כאב על הרצחם של בני המשפחה. פליקס זנדמן, נכדו של נחום פרידוביץ', זכרו לברכה, נמצא איתנו כאן היום. פליקס. עמנו גם ניצולי שואה נוספים. כל אחד עבר במהלך השואה מסכת קיומית איומה ומיוסרת. אך לאחר השחרור הם החליטו לבחור בחיים. בשם הנוכחים כאן ובשם העם היהודי, ואם יורשה לי, בשם בני תרבות מכל האומות, אני מצדיע לכם, הניצולים, ומוקיר אתכם על דרככם. אתם עדים לשבר שהיה, ומכוונים את הדרך לעתיד.
הסופר בן ספרד חורחה סמפרון, שנתפס בידי הגסטאפו כלוחם מחתרת בצרפת, שרד כמעט שנתיים כאסיר את התופת בבוכנוולד. סמפרון מצא ייעוד בעולם שלאחר המלחמה דווקא במחנה עצמו. בתוך ערימת גוויות של נרצחים, הוא מספר, ממנה בקע מלמול של יהודי יותר מת מחי, אשר התעקש לקרוא על מי? אולי על עצמו, את הקדיש. תפילת ההשכבה היהודית, התקת היומין. בגסיסתו של היהודי האלמוני מצא סמפרון, יליד מדריד, דווקא טעם לחיים. כדבריו, לספר את המוות הזה לתומו משימה לאין קץ. ב-1953 הקימה מדינת ישראל את יד ושם, זאת כדי להנציח, לתעד, לחקור ולהשמיע את סיפור השואה, סיפור הפותח בחיים יהודיים תוססים באירופה עד לכיבוש הנאצי, סיפור המדרדר להשמדה המונית שיטתית, אך כולל גם מאבק לשרוד, לקיים את ערכי האדם היהודי ויצירתו. בסיפור שלנו גם פרקי לחימה והתנגדות, וככלות הכל, הכרעה ומוות, חושך על פני תהום. במותם של הנספים אין נחמה ואין גם משמעות, אלא אם כן, רבותיי, אנחנו נוטלים בחרדת קודש את האחריות ההיסטורית ללקט את המכתבים והחפצים והיצירה הרוחנית המבטאים את זהותם של הקורבנות אשר נבראו בצלם, ולחלץ את תווי פניהם, לרשום בפנקס את שמותיהם, ולהעמיד דורות של מחנכים אשר יורו כיצד ללמד את השואה וכיצד ללמוד ממנה. ומכל אלה להקים יד ושם, שם יינתנו במה וצורה לסיפור השבר ולליקוי המאורות, כאשר הרוצח רצח, הקורבן נאבק לשרוד באנושיות, השכן הביט ושתק, ורק מעטי מעט קמו להציל. אותם מצילים מעטים מאומות העולם סיכנו את חייהם ולעיתים גם את חיי קרוביהם כדי להציל יהודים. אלה הם חסידי אומות העולם, יחידי סגולה. לכבודם הוטבע מושג חדש בתרבות האנושית, ביניהם גם בני העם הספרדי. אנו זוכרים ומוקירים את מעשיהם ומצדיעים להם. מכובדיי, בהושיטנו את ידינו בצניעות ובתודה לחבר השופטים לקבל את פרס הנסיך מאסטוריאס לקונקורד, אנו חדורים בתחושה של שליחות משותפת, ביטוי להכרה הגוברת שעל זיכרון השואה למצוא את מקומו הראוי בתרבות האנושית. אנו מזהים בפרס את ניצחונה של הסובלנות על הגזענות, האהבה על השנאה, הטוב על הרוע, אך לא רק הרוע הנאצי ההיסטורי המסוים והייחודי, כי גם על רוע מתמשך ומתחדש בזמננו, של אנטישמיות, של גזענות ושנאת זרים בכל מקום בעולם. שהרי עולמנו אינו יכול עוד להכיל או לסבול בראשית המאה ה-21 רצח עם כמו זה שמתבצע עכשיו בדארפור. בהחלטה להעניק ליד ושם את הפרס התייצבה קרן הנסיך מאסטוריאס והצהירה כי המאבק בממשיכי דרכם של הנאצים אינו צריך להיות של מוסד אחד, של עם אחד או של דת אחד. מדובר במאבק כלל אנושי משותף, שבו יד ושם נוטל תפקיד מרכזי ומוביל. גבירותיי ורבותיי, בקרוב חבריי ואני נחזור מאסטוריאס אל ההר שלנו, הר הזיכרון בירושלים. בידינו נחזיק ונציג לראווה את הפרס שהענקתם לנו. נשוב לישראל מחוזקים בתקווה שזיכרון השואה ממשיך לחדור, כעת אף ביתר שאת, אל מודעות העולם, וכי בזכות זאת אנו קרובים יותר אל הגשמת דברי הנביאים, וכיתתו חרבותיהם לעתים, וחניתותיהם למזמרות, לא יישאו גוי אל גוי חרב, ולא ילמדון עוד מלחמה.
y convertirán sus espadas en rejas de ardo y sus lances en hoces, nación contra nación. No alzará espada, ni se adiestrarán más para la guerra.